הבעיה העיקרית בסרטן שד היא לא הגידול בשד. הבעיה היא עם הגידול הזה של החגורות לגוף. עם רוב אנשים, הגידולים רגישים לטיפולים הורמונליים ולא לטיפולים ביולוגיים. וכאן הדילמה העיקרית שלנו, האם לתת רק טיפול הורמונלי או להוסיף גם טיפול כימי. טיפול כימי הוא דבר מצוין, אבל לא תמיד נחוץ. אז לא, זה שאפשר לתת אותו לא אומר שצריך לתת אותו. זה לחלק מהאנשים, הוא לא יוסיף תועלת, הוא רק יביא לתופעות לוואי, ולא יוסיף לתועלת, לא ירפא אותה יותר. אצל חלק מהאנשים הוא בהחלט יוסיף תועלת, הוא יוסיף אחוזים משמעותיים לריפוי. אונקוטייפ שד זה בדיקה מולקולרית רקמת הגידול, בודקת 21 גנים, מתוכם 16 גנים הם מאוד ספציפיים לאלימות של הגידול, וחמישה הם גנים של ביקורת לראות שהכל נעשה בצורה מדויקת וחוזרת על עצמה. הבדיקה הזאת אומרת לנו בעצם שני דברים מקריים. אחד, מה הסיכוי שהסרטן יחזור כגורות תוך 10 שנים? ושתיים, מה תוספת תועלת שהכימותרפיה תוסיף? אז כשאנחנו מקבלים תשובה של בדיקת אונקוטייפ, מקבלים recurrence score בשלוש דרגות, נמוך, בינוני וגבוה. נשים עם recurrence score נמוך, הכימותרפיה לא מועילה בעצם. נשים שקיבלו recurrence score גבוה, זה משפר מאוד. לדוגמה, אישה שהיה לה 30% סיכוי שהגידול יחזור, מוריד את זה ל-20%. נשים שמקבלת recurrence score בינוני, זה תלוי במספר. ככל שזה יותר קרוב לערך הגבוה, ככה זה גם יותר משפר. המחקר הזה הוא המחקר הראשון בעולם שבדק את השיעור של חזרת המחלה אצל נשים שקיבלו טיפול לפי תוצאת אונקוטייפ. נשים שטופלו לפי תוצאת אונקוטייפ, 1,800 נשים, בלי גרורות ובלוטות, סרטן שד מוקדם, יש להן תוצאות נהדרות. כלומר, נשים שהיה להן recurrence score נמוך, פחות מאחוז אחד חזרה למחלה תוך 5 שנים. ורובן, לא הגדול, כמעט כולן לא קיבלו כימותרפיה. אנחנו ככה משיגים שתי תוצאות. א', אנחנו מונעים טיפול כימי מחלק גדול מהאנשים, אבל גם לחלק מהאנשים שלא היינו חושבים שהם צריכים טיפול כימי, כן ניתן טיפול כימי. אצלם אולי נוכל להציל את חייהם בכך שנוסיף להם טיפול כימי. המחקר נעשה בישראל, הוא מתאים לנו, הוא מתאים לאוכלוסייה שלנו, וזה לגאווה לישראל שאנחנו עשינו, הרמנו כזה מחקר, אני חושבת. אני מאוד שמחה שיש לי בארגז הבדיקות והטיפולים שלי בדיקה שאני אוכל לסמוך עליה, שהיא מתוקפת, שיש לה מעקב עם הרבה שנים, ושאני יודעת שהתוצאות שלה הן באמת יוצאות מן הכלל.